שלום חברים שלי, מה שלומכם? חג חנוכה שמח. היום אני רוצה לספר לכם את הסיפור הסופגניה המתוקה. אבל לפני זה, כולם שרים איתי ביחד. חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך. אוכבים מסביב, פילי ילד רך. חנוכה, חנוכה, סביבון סוף סוף. סוב נסוב, כובע חום, מה נעים הטוב, איזה כיף. מה מדליקים בחג החנוכה? נרות. ואיפה שמים את הנרות? חנוכיה לי יש, צוחקת בה האש. ושחה לי בלד, על קד קטן נחמד. ושחה לי בלד, על קד קטן אחד. חנוכיה שלי, אורך נעלי. חנוכיה שלי, אורך נעלי. הסופגניה המתוקה. סיפר שלמה אבס, סייר דני קרמן. מחיאות כפיים. כפיים, כפיים, אנחנו מתחילים. כפיים, כפיים, הסיפור מתחיל. מה קורה בסיפור הסופגניה המתוקה? מיד נגלה. הסיפור מתחיל. היו היה פעם איש זקן שגר עם אשתו הזקנה בבית קטן. יום אחד הגיע חג. איזה חג הגיע? אתם יודעים איזה חג? חג החנוכה. אמר האיש הזקן לאשתו, אשתי היקרה, הכיני לי בבקשה סופגניה מתוקה. בסדר, אמרה האישה, היא לקחה קצת קמח, ערבבה בשמנת, הוסיפה סוכר וביצים ולשה, בוא נלוש, לשה, לשה, לשה את הבצק, לשה, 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 לשה. אתם עוזרים לנו? איזו סופגניה אתם מכינים? תגנה את הבצק בשמן רותח. ואז, אתם יודעים מה יצא? מי יכול לנחש? סופגניה. סופגניה עגולה, חמה ומתוקה. את הסופגניה העגולה והחמה היא שמה על עדן החלון כדי שתתקע רץ. לא, כדי שתתקע רר. נחה ונחה הסופגניה על עדן החלון עד שהתקררה. לפתע פתאום פקחה שתי עיניים, הוציאה רגליים, קפצה מהחלון והתגלגלה. התגלגלה וברחה הסופגניה המתוקה. התגלגלה, התגלגלה, התגלגלה. רדפו אחריה האיש הזקן ואשתו. חכי לנו, אל תעזבי אותנו, סופגניה שלנו. אבל הסופגניה אמרה להם, לא תתפסו אותי, לא תתפסו. רצה, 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 והתגלגלה, והתגלגלה לה הסופגניה. עד שהגיע אל חיה. איזו חיה זו? נכון, ארנבת. התגלגלה הסופגניה והתגלגלה, והנה פגשה ארנבת. אמרה לה ארנבת, סופגניה מתוקה, סופגניה מתוקה, הנה אני אוכל אותך. אתם יודעים מה אמרה לה הסופגניה? היא אמרה, או ארנבת, אל תאכלי אותי. ערבבו אותי בשמנת וקמח, סוכר וביצים הוסיפו לי, תגנו אותי בשמן רותח, ועל החלון שמו אותי. ואני ברחתי מסבא, ברחתי מסבתא, וגם ממך אני אברח. התגלגלה ורצה קדימה, כולם למחול הכפיים. התגלגלה סופגניה וברחה מהארנבת. התגלגלה, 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 עד שפתאום היא פגשה זאב.
שלום סופגניה מתוקה, אמר הזאב. את נראית ממש טעימה. ואני כל כך רעב. הנה, אני אוכל אותך. אמרה לו הסופגניה. ברחתי מסבא, ברחתי מסבתא, וגם ממך. אני אב? אברח, התגלגלה סופגניה. וברחה מהזאב. היא ברחה, התגלגלה, התגלגלה וברחה. עד שהגיע אל... מי פגשה עכשיו? דוב. שלום דוב! אמר הדוב. ימי, איזו סופגניה טעימה. שלום סופגניה מתוקה. הנה, אני אוכל אותך. הוציא ציפורניים. התקרב אל הסופגניה. ומה עשתה הסופגניה? אתם כבר מנחשים? אמרה לו, לא, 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 לא. אני ברחתי מסבא, ברחתי מסבתא, וגם ממך. אני אברח, התגלגלה, ברחה, מחיאות כפיים לסופגניה. התגלגלה, סופגניה, התגלגלה וגם ברחה. התגלגלה, התגלגלה, התגלגלה. ופתאום את מי פגשה? היא פגשה... שואל! שלום לך, שואל, אמרה הסופגניה. אתה בטח רוצה לאכול אותי. שלום סופגניה, אמר השואל. את נראית ממש נחמדה. אבל אני שואל זקן. ואני לא שומע שום דבר. אולי תוכלי להתקרב ולספר לי מי את? התקרבה הסופגניה ואמרה לו, ערבבו אותי בשמנת ובקמח, סוכר וביצים הוסיפו לי, תקנו אותי בשמן רותח ועל החלון שמו אותי. אני ברחתי מהארנבת וברחתי מהזאב. אני ברחתי גם מהדוב וגם ממך, שואל, אני אברח! אמר לה שואל, הסופגניה יקרה, את נראית ממש נחמדה, אבל אני שואל זקן, ושמיעתי לא טובה. אולי תתקרבי קצת, ותשירי לי שוב את השיר היפה שלך? התקרבה הסופגניה ושרה לו, ברחתי מסבא, ברחתי מסבתא, ברחתי מהארנבת, ברחתי מהזאב, ברחתי מהדוב, וגם ממך, וגם ממך אני אברח. אתם יודעים מה אמר לה השועל? הוא אמר לה, סופגניה מתוקה, סלחי לי בבקשה, אבל שמיעתי לא טובה. אולי תתקרבי עוד קצת, תשבי לי על האף, ואז תשירי לי את השיר היפה שלך. התקרבה הסופגניה והתגלגלה אל קצה אפו של השועל. פתחה את פיה והתחילה לה... אבל לפני שהספיקה לשיר, פתח השועל את הפה ובלה את הסופגניה. תודה רבה לך, סופגניה מתוקה. זה באמת שיר יפה, אבל אני רוצה... לאכול אותך. בתיאבון לשואל, וחג שמח לכם ילדים. להתראות מדרור אמי. ביי. חג שמח.